זה המשחק המרכזי שינהל את המחזור ה-20 בליגת 1-0. 4 נקודות מפרידות בין השתיים, כל אחת רוצה לקחת את זה לכיוון שלה. אז 4 נקודות, כמו שאמרנו, מפרידות בין שתי הנקודות, בין שתי הקבוצות. מכבי תל אביב עם 46, מכבי חיפה עם 42. חלאי יכול לעבור לאגף וסונגרן לקישור. 5-3-2, קינדה, שבמשחק הקודם נכנס ונראה קצת חלש פיזית, היום סוף סוף פותח בהמקה במשחק גדול. זה המערך של רובי קין. מה שעבד לו בדרבי, 5-3-2, היום רז שלמה, הישר מהמטוס מבלגיה להרכב. נראה לאן מפגש הרצונות הזה יוביל אותנו. הנה זה קורה, מכבי חיפה מול מכבי תל אביב, המחזור ה-20, ליגת 1-0. אנחנו יצאנו לדרך שהצהובים תוקפים את השער שמימין, גם אנחנו מקווים. הנה הכדור החופשי שסייף מגביע טוב לרחבה, וגולדמן כמעט כובש, כן! כן, כן, כן! לורנצו קוראים לו! לורנצו שימיץ'! פתיחה חלומית לירוקים! הרגש בירוק מתפרץ! כבר בדקה השלישית! שוב זה קורה בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. פאניקה בהגנה של מכבי תל אביב שהתחילה באיבוד כדור וחטיפה של דינדה שיהיה בלמים. מגיעים לכדור נייח בתוך הרחבת החמש של מכבי תל אביב. אף אחד לא שומר. והברך של שימיץ' עושה. כבר משלב מוקדם צריכים להתמודד עם פיגור של שער. אבל דור פרץ עכשיו שאפתן הולך קדימה ונעצר אצל שריף קיוב. כדור מההגנה. שון גולדברג. קיוב מנסה להריץ את חלילי באגף. חלילי מתגנב וכמעט כובש, זה לא נגמר. קינדה, לוקאסן מציל פה גול. וההגנה של מכבי תל אביב לא נראה טוב. סגירה נוראית שם של בלטקס. סונגרן. אלי מוחמד. מחזיר את זה למגן השבדי. סונגרן הולך על כדור רוחב עד רפאלו. מגיע אליו. עדיין ההתקפה של מכבי חיפה. רפאלו מנסה לעבור את אבישי כהן וזה לא צולח. והנה הזדמנות. דין דוד. 2-0. מה עושה ההגנה של מכבי תל אביב? הירוקים שוב חוגגים פה. 2-0. דין דוד עם שער עשירי העונה. מכניס את הרגל ודין דוד עט על המציאה. דין דוד בזמן האחרון בכושר נהדר, מטעה את השוער וחוגג. מופע אימין של... עכשיו מכבי תל אביב זקוקה לשלושה שערים כדי להפוך את הקערה על פיה, ומכבי חיפה בכלל לא מתכוונת לעצור, היא רוצה עוד. חלילי, הוא פותח מברים, זה מפחיד. בשמאל, כמעט 3-0, משפט יודף. רפאלו מנצח כל דו-קרב, כל דו-קרב מול שחקני מכבי תל אביב. ושחקנים שהם הרבה יותר... מכבי תל אביב. מיקובסקי נדחף על ידי קינדה, יש שם שריקה לעבירה, הוא גם כרטיס צהוב, אבל לא על העבירה, על התגובה. וזה מאוד מטופש מבחינת קינדה. למצלה של מכבי חיפה, הוא לא חד ברחבה, הוא עושה פעולות טכניות לא מספיק טובות, אבל זה הדבר שמייצר למכבי תל אביב משהו ברחבה. תורג'מן, וכיוב שם... פעם השנייה לוקח את הכדור. רביבו מריץ את קניקובסקי. תורג'מן. הנה שון גולדברג מאבד אותו, ותורג'מן לרשת החיצוני. פעם ראשונה שתורג'מן ממש בורח לשון גולדברג. סונגרן. איזו מסירה גדולה לחלילי. מכבי חיפה יכולה לכבוש את השלישי. כן, כן, כן! יש דגל לנבדל, אז אין לנו 3-0, ומיד עבר יבדוק האם השער הזה נפסל בצד. אחד בנבדל הוא כבר הולך, הוא לא מקבל את הכדור, ואז הוא מנסה עוד פעם, ונראה כמו צעד נבדל. איזה יופי אבל של פעולה, ואיזה כדור רוחב בשמאל, אני מזכיר לך, הוא ימני, והוא נותן כדור רוחב בשמאל בכלילות לגול. מיד תגיע השריקה האחרונה של גרינפלד. הוא
נותן למכבי תל אביב עוד ניסיון. גולדברג מקדים את אורג'מן, מחצית מצוינת לגולדברג, מחצית מצוינת בסמי עופר, מכבי חיפה 2, מכבי תל אביב 0, שימיץ' עם הראשון, דין דוד עם השני, בעדיפות ההגנה של מכבי תל אביב. ואם חלילי מגיע לכדור רוחב הזה של רפאלוב, זה גול גדול. והנה רפאלוב כבר בפינה השנייה, מקביע לדין דוד, ושוב מכבי חיפה מגיעה ראשונה לכל כדור. אפשר היה להשיג שהוא לא היה מרוצה מהמחצית הראשונה, בין ה-11 שפתחו את ההזדמנות לתקן בתחילת המחצית השנייה, והנה זה אבי, שוב נתקל בקיר ושמו שימיץ'. קני סייף, זה מסוכן, קני סייף, ליאו רפאלו, קינדה רוצה את הכדור אליו, רפאלו מחפש אותו ולא מוצא. הצד השני זהו זהב. נגיעה הראשונה של דן ביטון. כרטיס צהוב לקני סייף על העבירה הזאת מאחור. יכול לבעוט, מעדיף למסור לסק. סק מחפש את רפאלו וגם מוצא. קני סייף מצטרף. ושם זה נגמר, לא להרבה זמן, שימיץ' לסונגרן, איזה משחק לסונגרן. אני חושב בלי לדעת שזה לא משחק טוב של שימיץ' בליגה. איזה כניסה של בלטקסה על חלילי, זה שווה כרטיס צהוב. הוא לקח גם רגל וגם כדור. וגם כרטיס צהוב. אני חושב שזה בלי לדעת אחד המשחקים הטובים של שימיץ' בקריירה. תשמע. וחמד הפקיע בהופעת הבכורה בגביע, צמד נגד כפר סבא, וגם את השער המצמק מול באר שבע, ממנה הגיע למכבי חיפה. הנה דוידה, הנה אולי השער המצמק, אבל כשלא הולך אז לא הולך, ולטורג'מן לא הולך, הכדור עוד לא יצא. עוד כרטיס צהוב לשחקן של מכבי חיפה, הפעם זהו דניאל סונגרן. מצטרף לקני סייף וקינדה שכבר הוחלף. פוטגורנו, חמד וקנדיל יכנסו, אבל זה יקרה עוד מעט, כי עכשיו דן ביטון מנסה לייצר מצב לערן זהבי. זהבי מוסר את זה שוב לדוידה ונכנס לרחבה. דוידה מקביע, זהבי ינסה להגיע, כיוף, לוקח בקלות, פחות משתי דקות לפני תוספת זמן. ערן זהבי בדרך לסיים עוד ערב מתסכל מאוד מבחינתו. כדור טוב של דוידה, התגובה של כיוף לא פחות יפה. עדיפה פנטסטית לשחקן היחיד במכבי תל אביב. עמוק בתוך הדקה ה-90, כמה אנרגיות. מסתיים לו המשחק. מסיידגו עם ידו על העליונה מול רובי קין. מכבי חיפה מנצחת בפעם השנייה העונה את מכבי תל אביב. ושוב מצמקת את הפער בצמרת לנקודה אחת בלבד, והירוקים הם מרגישים שאולי אולי נפתחת כאן הדרך לאליפות רביעית ב...